עכשיו, מה זה לפתוח את הלב? זה ההפך מזה. זה להיות כאילו פתוח כמו... איך אני אגיד את זה? לתת למה ש... מה שמגיע שיעבור. כמו שתהיה כמו נהר, הרי יש, כמו שבראש שלך יש מחשבות שממשיכות לעבור. אתה לא שולט במה בא, מה לא בא, אתה שולט מה אתה, מה אתה מאמין לו ומתקשר איתו. אבל במשך היום יש לך אלפי ואולי אפילו מיליוני מחשבות שעוברות, ואותו דבר רגשות. כל הזמן יש תחושות שזזות, תחושות בגוף ומחשבות ורגשות. ואנחנו סוגרים את עצמנו לחלק, ואנחנו סוגרים בעצם להכל. אי אפשר לבוא ולהגיד, אוקיי, אני אהיה פתוח לשמחה ולאהבה, אבל אני אהיה סגור לפחד ולכאב. לא. אם אני סוגר את עצמי בגלל פחד, אני סוגר גם... זה כמו פילטר. אפרופו מצלמות וסאונד. זה כמו פילטר. אם עכשיו אני מגונן על עצמי, אז אני חווה הכל בחצי כוח. 30% מהמציאות. והרעיון של לפתוח את הלב, הרעיון הוא לפתוח... קודם כל זה דורש המון אמון, אמון בעולם, זה המקום של האמונה, זה, ואמון שזה הכל באמת לטובה, וזה הכל באמת בא בשביל עכשיו, מה העניין? ברגע שהלב שלי יותר פתוח, אז אני בן אדם יותר טוב. למה אני בן אדם יותר טוב? כי אני פחות מונע מפחדים ומהסתרות. הרי מה קרה לאדם וחווה כשהם אכלו מפרי עץ הדעת, שזה המקור כאילו, הפרי עץ הדעת, פרי עץ הדעת טוב ורע. המקום הזה בעצם הקהה לנו את הלב וגרם לנו יותר לעבור לראש. דבר ראשון, הם התביישו. הם התביישו בעצמם, הם הסתירו, הם פחדו, הם סגרו את הלב שלהם. ובגלל זה הם לא בגן עדן. זה לא באמת שהם גורשו, זה רק משל לזה ש... כי גן עדן הוא פה. כשהלב פתוח, אנחנו חווים אותו. כשהלב שלנו מקובץ, אז אנחנו חווים את כל הגיהנום כאן, פה, בזמן הזה. שמה, רוח
שכל אחד מתחבר ללב שלו. באמת לבקש כוח מההוויה. יש הרבה עבודה עלינו. תודה להם. ההוויה, תני לי כוח, להסתכל עליי ולראות אותי מול כאב חיה. שבאתי